שלום לכם, היום נדבר על ההתייחסות של תנועת חמאס לנאום של הנשיא ביידן שבו הוא פירט את ההצעה לעסקת החטופים והפסקת האש המתווכות במשא ומתן בין ישראל לחמאס של מצרים וירדן ממשיכות במגעים עם הנהגת חמאס כדי לשכנע אותה להסכים למתווה העסקה שהציג הנשיא ביידן להחזרת החטופים והפסקת האש, אולם חמאס איננה רואה בנאום של הנשיא ביידן גורם משכנע להתקדם לעבר עסקה. היא רוצה בראש ובראשונה לקבל בכתב את ההצעה שהנשיא ביידן פירט בנאומו, רק אז תגבש חמאס את עמדתה הסופית לאחר שהיא תבחן את ההצעה הכתובה. היא דורשת גם ערבות בכתב של ארצות הברית לכך שישראל תבצע את כל מה שהיא מחויבת אליו על פי ההצעה הזאת, וחמאס מודאגת מכך שאין התחייבות מפורשת בהצעה של הנשיא ביידן להפסקת המלחמה. מבחינתה זהו התנאי הבסיסי לכל עסקת שחרור חטופים והפסקת אש. ראש המודיעין המצרי אבאס קאמל שוחח טלפונית עם הנהגת חמאס ושמע כי היא לא תיתן את עמדתה הסופית בנושא הזה לפני שהיא תקבל מסמך רשמי שכולל הסכמה של ישראל לכל הסעיפים באופן ברור ובלתי מעורפל. ראש המודיעין המצרי ביקש מהנהגת חמאס לשלוח לקהיר בימים הקרובים משלחת כדי לדון בהצעתו של הנשיא ביידן. למפגש בקהיר הוזמנו גם נציגים של ארגון הג'יהאד האיסלאמי ושל ארגון החזית העממית, ותנועת חמאס הודיעה למתווכות שאין בכוונתה לתת לישראל שום ערבויות בכל הקשור לשלב הבא של העסקה. חמאס איננה מתכוונת לחתום על שום עסקה שאיננה כוללת במפורש את הפסקת המלחמה ברצועת עזה, כך אומרים גורמים בחמאס. חמאס גם מתנגדת לכך שישראל תמשיך להחזיק בצידו הפלסטיני של מעבר רפיח ודורשת את נסיגת כוחות צה"ל ממנו לאלתר. בחמאס מודאגים מאוד מהדברים שאומר ראש הממשלה נתניהו בעקבות נאומו של הנשיא ביידן, ההודעות שהוא פרסם לתקשורת שישראל לא תפסיק את המלחמה, ומכך שקבינט המלחמה כבר התכנס אמש לדון בתוכנית שגיבשה מערכת הביטחון הישראלית למציאת הנהגה מקומית חלופית שתשלוט ברצועת עזה במקום החמאס. קבינט המלחמה דן בתוכנית שגיבשה מערכת הביטחון לשלטון האזרחי שאמור להחליף את חמאס ברצועת עזה. התוכנית הישראלית היא לשלב בהדרגה הנהגה פלסטינית אזרחית מקומית באזורים ברצועת עזה שבהם חמאס איננו מהווה יותר גורם שלטוני. גורמים ביטחוניים בכירים מסרו כי הגורמים המקומיים שיבחרו על ידי מערכת הביטחון כנראה יהיו אנשי תנועת הפתח. הם יפעלו בשיתוף פעולה עם ארגונים בינלאומיים לחלוקת הסיוע ההומניטרי, וכי צה"ל יבודד את השטח כדי למנוע מחמאס לפגוע באותם גורמים מקומיים. מדובר באתגר ביטחוני גדול עבור ישראל, גורמים מקומיים שישראל בחרה בהם לפני כמה חודשים וניסתה לעבוד עמם בחשאי, למשל מחמולת דורמוש נרצחו באכזריות על ידי החמאס. הזרוע הצבאית של חמאס מאיימת על חיי כל גורם מקומי ברצועה שמנסה לגלות עצמאות ולהשתתף בניהול האזרחי בעזה, מאיימים עליו כי דינו הוא גזר דין מוות. ולמרות שהפיילוט הוכן על ידי מערכת הביטחון, יש גורמים ביטחוניים בכירים שמטילים ספק גדול בסיכויים של הפיילוט הזה להצליח, ואומרים כי ניסיון העבר מעיד על כך שללא שליטה צבאית ישראלית מלאה ברצועת עזה שתגן על אותם גורמים מקומיים, הם יחוסלו על ידי חמאס ויוקעו כמשתפי פעולה עם ישראל. נראה שהמהלך הזה מיועד יותר להראות לקהילה הבינלאומית ולממשל ביידן שישראל איננה מעוניינת בממשל צבאי ברצועת עזה ועושה הכל למצוא חלופות מקומיות לשלטון של חמאס. גורמים בחמאס מלגלגים על הניסיון הישראלי ואומרים כי הוא נדון לכישלון מראש וכי כל פלסטיני ששתף פעולה עם ישראל יחוסל ויוקע כבוגד. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.